שלום, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-26 באוקטובר לשני בנובמבר 2019. אז מה יש לנו השבוע? הנה סקירה מהירה. קודם כל, ביום ראשון ה-27 לחודש יש לנו את המרובע המדויק בין מאדים, כוכב האנרגיה הזכרית, לבין שבתאי, המורה הזקן. אחד אומר לעצור, אחד אומר לנסוע, אחד אומר עכשיו, אחד אומר חכה, אחד אומר אני רוצה, השני אומר אתה לא מוכן, והם יכולים קצת להיכנס לוויכוח בזמן הזה. אם אתם מרגישים תקועים, אם אתם מרגישים שאתם רוצים שדברים יזוזו קדימה והם לא זזים קדימה כמו שאתם רוצים, אם אתם מרגישים מאותגרים בגלל זה, הנה זו האנרגיה שעליה אני מדבר. היא אנרגיה שיכולה להשתחרר די מהר עם הירח החדש שמגיע אלינו ממש יום אחרי. בוא נגיד שכל אספקט מרובע כזה לוקח לו לפחות שבוע להתרחק, אבל הירח החדש שמגיע אלינו ביום שני ה-28 לחודש מאוד טרנספורמטיבי, יכול לאפשר להביא שינוי לתוך החיים שלנו. מה חשוב שאנחנו נעשה? שאנחנו נוודא שמרוב הלחץ, כמו סיר לחץ אנחנו יכולים להרגיש קצת, מרוב הלחץ אנחנו לא נביא אל החיים שלנו שינוי שהוא לא מרגיע והוא לא מיטיב, הוא סתם דרמה מיותרת ויכול להיות חורבן או הרס של משהו שהוא בעצם בא ללמד אותנו משהו על עצמנו, לאו דווקא לסיים משהו בחיים שלנו, יותר כמו לשנות משהו בחיים שלנו. והירח החדש הזה שיהיה דרך אגב ב-4 מעלות של מזל הקרב, עומד בדיוק מפחיד אל אורנוס, שעומד בעצם בנקודה הקרובה ביותר שלו אל כדור הארץ, בסיבוב הסלסטיאלי שלהם. הם עכשיו ממש קרובים, לא רק שהם ממש קרובים, השמש מאירה על אורנוס במלואה וכל האור מאורנוס מוחזר אל כדור הארץ. אם באור יש אנרגיה או אם בקרבה יש אנרגיה, אנחנו עדיין לא יודעים. אז הכוכב הזה מורגש עכשיו. אורנוס הוא הכוכב ששולט במזל לי, הוא אחראי על קדמה, הוא אחראי על העתיד ועל הרצון שלנו להתקדם ולהשתדרג. אנחנו עלולים להיות מאוד חסרי סבלנות בזמן הזה ולבעוט לכל עבר. אז באמת לשים לב, אם אנחנו רוצים שהטרנספורמציה הזאת תתרחש בצורה שתוכל להימשך בטוב לאורך ימים, אנחנו צריכים להיות אסטרטגיים. אנחנו צריכים להיות יותר, אפשר לומר, מנומסים וחמי לב. לאורנוס יש אפשרות להתנתק רגשית. כי הוא הבין, אני הבנתי שמערכת היחסים הזאת לא עובדת, אני הבנתי שהעבודה הזאת לא מתאימה לי, אני הבנתי שאני ככה וככה, ועכשיו אני הולך ואני מבצע את ההחלטה הזאת במה שנקרא דם קר, לטוב ולרע. אבל בשביל מי שעומד ממול זה יכול להיות עוד יותר אכזרי, אם אין שם את החום, אם אין שם את האנושיות. אורנוס רוצה להיות על אנושי, רוצה לחיות מהכתפיים ומעלה במוח, בכך הגדולה שלו והגאוניות שלו. זה זמן של פריצות דרך, אבל גם בכל פריצה יש חוסר יציבות אינרנטי. אז אני מבקש לא לחפש עכשיו את הסטטוס קוו, אלא לחפש שדרוג, לחפש שינוי, ולחפש כזה שינוי ושדרוג שמיטיב איתנו. ואז ביום חמישי ה-31 לחודש, אדון מרקורי, כוכב התקשורת והתנועה, מתחיל בתנועה אחורית, הוא יעבור בתנועה אחורית מהמעלה 27 במזל הקרב ועד המעלה 11 במזל הקרב, לשם הוא יגיע ב-21 בנובמבר. הוא מתחיל את ההליכה הזאת אחורה דווקא בסימן טוב, בצמידות מאוד מאוד מדויקת אל ונוס, כוכב האהבה והסיפוק. עוד איזשהו סימן שמורה לי כאסטרולוג, שאם אנחנו באמת מתירים לעצמנו להשתנות, אם אנחנו קצת עומדים רגע ופורמים את הקשרים שידענו שאנחנו צריכים לפרום בחוט הזה של העפיפון שקוראים לו אנחנו כבר מזמן,
זה רק יעשה לנו טוב. כל זמן של מרקורי רטרוגרייד הוא זמן להסתכל על הפרטים מחדש. הוא זמן להביט בדברים מנקודת מבט שונה. הוא זמן לאו דווקא לעצור את החיים שלנו ולא לחתום על הסכמים או לא לעשות כלום או לא להתחיל שום דבר חדש כמו שאמרו האסטרולוגים העתיקים, אלא באמת לעשות דברים אחרת מאיך שאנחנו בדרך כלל. והרבה מאוד אנשים שמתוסכלים ממרקורי בחיים הנורמליים שלהם מאוד מבסוטים ממנו דווקא בנציגתו. קחו למשל את אנוכי עבדכם שמדבר אליכם, שעשה הרבה מאוד דברים בזמן נסיגת מרקורי, כולל חתימה על שתי דירות אחרונות, כולל קנייה של מכונית, שאני מאוד מבסוט מהם עד היום. לא משתי הדירות, כאילו גם משתי הדירות הייתי מבסוט, אבל אני לא מחזיק שתיים, אני שוכר רק אחת. אמנם בחור גבוה, שזה הרבה אנשים לא יודעים עליי, אני נראה לכם קטן שם דרך השקט, אני מצלם, תודה רבה. אמרתי שקט. אני מצטלם ואני נראה כזה קטן וזה, אבל אני 1.95 מטר, חברות וחברים, אני ענק. אז אני אמנם ענק, אבל אני צריך רק דירה אחת. אז בואו נתיר לעצמנו באמת להשתנות, בואו נתיר לעצמנו להתקדם, בואו לא נכעס על מי שרואה אותנו עדיין ישנים או שמנסה לחסום את ההתקדמות שלנו. בואו פשוט ניתן לדבר הזה לנבוע מבפנים. אל תהיו בלחץ שזה לא יקרה. הלחץ הוא יותר מסוכן מכל דבר אחר. הוא זה שיכול ליצור את הפיצוצים ואת הטעויות. זה המסר שלי בשבילכם הפעם. אז זה שמרקורי נכנס לנסיגה מזל הקרב בצמידות לוונוס בהתחלה, סימן מצוין מבחינתי, זמן שגם עניינים של כסף וגם עניינים של אהבה וגם עניינים של ערך וערך עצמי יכולים לבוא לכדי שינוי. ואז יום שישי הראשון לחודש, איזה כיף של יום, ונוס נכנסת למזל קשת, הירח במשושה לשמש, זמן טוב בין זכרים ונקבות, זמן טוב להרחיב את מערכות היחסים שלנו, זמן טוב להרחיב את מעגלי ההכנסה שלנו, זמן שחשוב גם להיזהר מבזבוז ומנהנתנות יתר. ואני בכלל שמח תמיד שוונוס נכנסת למזל קשת, כי מזל קשת פותח את הבית השני שלי, אותו בית שאחרי על כסף ועל פרנסה. God knows I need it. אז כל פעם שוונוס נכנסת אל בית הכספים שלי, אמורים להיכנס קצת זוזים, ואני מאוד אשמח שזה יקרה. ולכן, ובנימה אופטימית זו, עם כניסתה של ונוס לקשת, עם הספונטניות שהיא מביאה, הנה דיל ספונטני שממש אני ממציא פה עכשיו בווידאו הזה, על כל קריאה תקבלו 20% הנחה כל עוד ונוס נמצאת בקשת, שזה בערך 3 השבועות הקרובים, כמעט חודש. אז הנה לכם, התקשרו לקבוע עוד השבוע כדי ליהנות מההנחה הזאת של ה-20% לאחד משלושת השבועות הקרובים. לא חייבים לעצמכם, אפשר גם לתת את זה כמתנה, קריאה אישית איתי. משהו שיכול ממש לשנות חיים, יכול מאוד לסייע, במיוחד מצבי מצוקה, במיוחד מצבים משבריים שבהם צריך להחליט דברים ולמצוא את העוגן הפנימי שלי. בואו נראה אם יש משהו בימים חשוב במיוחד שאני רוצה להגיד לכם, מלבד הדברים שעליהם כבר דיברנו. יום שלישי, 29 לחודש, מצוין לכל מיני דברים, במיוחד לעניינים של אמנות, לעניינים של רגש, לעניינים של טרנספורמציה כמו שהזכרנו, ולמערכות יחסים. הירח צמוד לוונוס בשמיים, לאהבה, לרומנטיקה. הירח צמוד למרקורי בשמיים, תקשורת, אפילו לחתימה על חוזים. אבל יש את ה-150 הזה בין מאדים לנפטון. 150 הוא אספקט קירוני, זה אספקט מה שנקרא קרמטי. זה אומר, תעשו פחות, אל תנסו להספיק הכל, אל תנסו לעשות הכל, תתרכזו במה שחשוב, תדעו לוותר על מה שלא צריך באמת. כלומר, אל תנסו להכניס לסל עכשיו כמה שאתם יכולים בזמן הכי קצר, זה לא יעבוד. דווקא תעזבו מאחור את מה שכבר לא שייך באמת אליכם ואל העתיד שלכם, תתרכזו במה שכן, ואז זה יצליח.
תשנו את דרככם, קורא האספקט הזה של המאה החמישי. ובוא נראה, לא, זהו פחות או יותר. יום שבת, השני לחודש, לא להיות דרמטי מדי, לא להיות קשי מדי ולא להיות שופטים מדי את עצמכם או את אחרים. קיצור, תזרמו ביום שבת השני לחודש, אנרגיות טיפה קשות בשמיים. אני רוצה להזכיר לכם שתפרחות איתי קבוצות בתחילת נובמבר בכל הרמות, קבוצות גם פרונטליות ממש פה איתי בסלון. נעשה לכם ככה, ממש כאן. המראה זה בשביל להחזיר את האור אל הפנים שלי, שלא יהיה לכם צד אחד חושך מהחלון. וגם קבוצות במחשב, מאיפה שתהיו. אפשר ללמוד איתי מכל העולם, באיזה רמה שלא תהיו. אם אתם ממש ממש טובים באסטרולוגיה, אז כמובן שיכול שאני המון ללמד אתכם. ולכן, אם יש נושאים ספציפיים, התפתחותיים שמעניינים אתכם, אפשר לעשות זה בשיעור פרטי. אז באמת שכולנו נשגשג כלכלית, שכולנו נשגשג נפשית ופנימית, שהערך העצמי שלנו יהיה בריא, לא מנופח מדי ולא קטן מדי, ושנצליח בעזרת הכלים האלה לעשות המון טוב ולהכניס הרבה אור בחיים שלנו ולחיים של כולנו. תודה רבה שהקשבתם, שאתם משתפים, שאתם ממליצים, שאתם באים ושאתם מגיבים על הסרטונים האלה. שנחיה הרבה ונשגשג.